הם ממשיכים לענות אותי להנעתם גם בשעה 2:59 לפנות בוקר, ועושים לי כל מיני דברים פוגעניים במוח ובגוף החזירים, החיות האדם האלה. עושים לי כל מיני זרמי חשמל בתוך המוח להנעתם בשעה 2:59, ומונים ממני לישון, ימח שמם ושם זכרם, חילות המין האנושי. חיות אדם מאלצים אותי להיות הרבה על כוחי, אני לא הולך לישון בבוקר או איזה משהו. ימח שמם, כאילו שאני אהיה ערד מחר בערב באיזה 9 או איזה משהו, ואז גם אני צריך גם לקחת כדורי שינה. ימח שמם ושם זכרם. אז עוד פעם אני גם חוזר על כל מה שאמרתי, אני לא, אין לי כוח עכשיו להיכנס עוד פעם לפירוטים, כבר סיפרתי די ועותר דברים, אז הם חוזרים על כל אותם הדברים, גם בצירוף קרינה לענתם, כל מיני גירודים, כמו שסיפרתי על הפנים, גירויים עם אח שמה ושל זכרם, שאני מנסה להירדם עוד.